የተከበራችሁ አድማጮቻችን አሁን ደግሞ በጽዮኑ ታዳቲት ፓርቲ ከክነሴት አባል ሞሼ ሰሎሞን ጋር አጭር ውይይት ቃለ ምልልስ እናደርጋለን። የክነሴት አባል ሞሼ ሰሎሞን ስልክ መስመራችን ላይ ነው። ጤና ይስጥልን። ሻሎም ለካ ሀበር ክነሴት ሞሼ ሰሎሞን። שלום, אורקנס, לאחל כל המאזינים. תודה לך. איפה אנחנו תופסים אותך? האמת היא, אני ממש ברגעים אלה יוצא מהלווייתו של גיבור ישראל, רן בילי, שוטר ביס"מ, שיצא ראשון להילחם ולהגן על אזרחי מדינת ישראל, וחזר אחרון. ואנחנו כך סוגרים מעגל מאוד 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 חשוב במדינת ישראל. והחטוף האחרון הוא חוזר, ואולי ככה יהיה אפשר לסגור את הפצע המדמם של אזרחי מדינת ישראל. כן, גיבור ישראל. טוב, אני אתרגם אותך. አሁን የት ነው ያገኘው ነው ትላልኳቸው ጥያቄ ክነሴት አባል ሞሼ ሰሎሞን ሲመልሱ ጥቅምት 7 ቀን በደረሰብን ጥቃት ለሀገሩና ለሕዝቡ ሊዋጋ በመጀመሪያ ወጥቶ የህይወት መስዋዕትነት ከከፈለው ልዩ የፖሊስ አባል የሻለቃ ራን ጊቢሊ የቀብር ስነ ስርዓት ተሳትፌ እየወጣሁ ነው። ራን መጀመሪያ ወጥቶ መጨረሻ ላይ ተመልሷል ነው ያሉት። חבר כנסת משה סולומון, בתחילת בחודש הזה ינואר 2026, אני חושבת בשבוע הראשון, ועדת הכלכלה של הכנסת אישרה הצעת חוק לקריאה שנייה ושלישית, את הצעת החוק שלך. הצעת החוק להפחתת הקנס למי שלא תיקף כרטיס נסיעה בתחבורה הציבורית. אז באמת העברתי בקריאה השנייה והשלישית בוועדת הכלכלה את חוק הפחתת קנסות לאדם שלא תיקף את כרטיס הנסיעה שלו בתחבורה ציבורית, גם באוטובוס וגם ברכבות. החוק הזה הוא חוק חברתי ממעלה ראשונה. הוא היה חוק לא צודק עד כה, כי מה שקרה עד כה זה שכל מי שלא תיקף את כרטיס הנסיעה שלו, שילם קנס 180 שקלים. גם מי ששילם. ברכבת 180, באוטובוס 100. לא, בשניהם זה היה 180, אבל היה אפשר להפחית ל100. כן? כאשר, אבל צריך להבין, הרי מה קורה כאן? יש אדם שיש לו כרטיס, נגיד, שהוא קבוע, כן? רב קו כזה שהוא מילא אותו, הוא רק לא תיקף את הנסיעה. יש אדם שלמשל, הוא פטור מלשלם. יכול להיות אדם מבוגר, יכול להיות כל מיני אנשים שהם באמת שילמו כבר את הנסיעה, רק הם לא העבירו את זה במדחן שנמצא בתוך רק לא תיקפו, אבל שילמו כבר לנסיעה. אבל שילמו כבר. עכשיו, זה לא הגיוני שהם יצטרכו לשלם קנס. ולכן אני ביקשתי בבסיס של החוק, ביקשתי להוריד את זה ל20 שקלים בלבד, מתוך 180 שקלים. בסוף אנחנו הגענו להסכמה שזה יהיה 50 שקלים, כשאנחנו, ברוך השם כרגע, ברגע שיעבור החוק במליאה, למעשה יש הבדל בין עבריין שלא שילם וגם לא תיקף, לבין אדם ישר שהוא סך הכל שילם את הנסיעה, רק לא תיקף את הנסיעה בנסיעה הנוכחית שלו, וכך לתקן עוול שהיה עד כה, ואני מקווה שהדבר הזה, החוק הזה ייכנס לספר החוקים בזמן הקרוב. ጥያቄው እንግዲህ ያልኋቸው በዚህ ወር በ2026 ዓመተ ምህረት በጥር ወር በመጀመሪያው ሳምንት የክነሴቱ የምጣኔ ሀብት ኮሚቴ እርሶ ያቀረቡትን ህግ ሁለተኛና ሶስተኛ ድምጽ በክነሴቱ ቀርቦ እንዲሰጥበት ወስኗል። የህጉ ሐሳብም በህዝብ ትራንስፖርት አገልግሎት ለሚጓጓዙ ሰዎች ካርቲሱን ወይም ካርዳቸውን ሳያሳልፉ ከቀሩ የሚጣልባቸውን ቅጣት የሚቀንስ ነው። ሐሳቡ እንዴት መጣ ነው ያልኋቸው። እሳቸው ደግሞ እንግዲህ በሰጡት ምላሽ አዎ ህጉ በሁለተኛና በሶስተኛ ድምጽ እንዲሰጥበት እንዲያልፍ አድርጌያለሁ። አሁን በህግ እንዲጸድቅ ያቀረቡት ሐሳብ ማህበራዊ ችግርን የሚፈታ ነው። እስካሁን የነበረው ህግ ፍትሃዊ አይደለም። በባቡርና በአውቶቡስ የሚጓጓዙ ሰዎች ካርቲሱን ወይም የከፈሉበትን ካርድ ራብካቡን ካላሳለፉ 180 ሸቄል ቅጣት ይከፍሉ ነበር። ተጓዦች ክፍያውን በራብካብ ወይም በካርቲስ ከፍለዋል፣ ገንዘብ ሞልተዋል። ነገር ግን ካርዱን ሳያሳልፉ ስለቀሩ ብቻ ነው ቅጣት የሚሰጣቸው። ጭራሽ መክፈል የሌለባቸው ሰዎችም አሉ። ቅጣቱ ከ180 ሸቄል ወደ 20 ሸቄል እንዲወርድ ነበር የጠየቅኩት። ነገር ግን 50 ሸቄል እንዲሆን ተስማምተናል።
ብለዋል። ይህ ሲባል ግን ጭራሽ ያልከፈሉ አጭበርባሪዎችን እና ከፍለው ካርቲሱን ብቻ ያላሳለፉትን ይለያል። ያልከፈሉት ያው ይቀጣሉ ለማለት ነው። ህጉም በቅርቡ ጸድቆ የነበረውን ችግር ይፈታል ብዬ ተስፋ አድርጋለሁ ነው ያሉት። מה הסיבה באמת להצעת חוק? אנשים פנו לאליך אישית, או איך הבנת את הבעיה? קיבלתי פניות רבות, וגם ראיתי ברשתות על העוול הזה. אנשים שהם, בדרך כלל מי שפנו, למשל, אחד הסיפורים הייתה אימא, שהייתה מטופלת בילדים, הייתה עם הילדים שלה, היא עלתה לאוטובוס, היא כבר שילמה לכל, רק בגלל שלא היה מקום ולא היה נוח, היא לא תקפה, והיא קיבלה דוח. או אדם מבוגר שמפחד ככה ללכת בתוך האוטובוס שהוא יותר קודם נסיעה, אמר אני אמתין שנייה להזדמנות, ובינתיים עלה מפקח, כלומר סיפורים כאלה שהם לא הגיוניים למעשה, כן? שמבחינה חוקית המפקח צודק, ומבחינה מהותית לא היה נכון, והדבר הזה יוביל אותי לחשוב יחד עם עוד חברים רבים, לתקן את החוק, הגשתי את החקיקה כבר לפני תקופה ארוכה, ואנחנו הגענו לאישרת האחרונה החודש הזה. ህጉን ያቀረቡበት ምክንያት ምንድነው? ሰዎች ጠይቀውት ይሆን ላልኳቸው ጥያቄም ሰዎችም ጠይቀውኛል። በማህበራዊ መገናኛ አውታሮችም ችግሩን አይቻለሁ። አንዱ አጋጣሚ አንዲት የሕክምና ክትትል የምታደርግ ልጅ ያለቻት እናት ከልጇ ጋር በአውቶቡስ ስትጓዝ ክፍያውን ከፍላለች። ነገር ግን ስላልተመቻት ካርቲሱን አላሳለፈችም ነበር። እሷ አነጋግራኛለች ነው ያሉት። በሌላው አጋጣሚ ደግሞ ሽማግሌዎች አውቶቡሱ እየተጓዘ መራመድ ይፈሩና አያሳልፉም። በዚያ ሰዓት ተቆጣጣሪዎች ከመጡ ይቀጧቸዋል። በእርግጥ ህጉ ነው ችግር የነበረበት እንጂ ተቆጣጣሪዎች አልተሳሳቱም። ከጓደኞቼ ጋር ለብዙ ጊዜያት ተወያይተንበት ነው አሁን ህጉ የቀረበው ነው ያሉት። איך רואים מצד משרד התחבורה? התנגדו אולי להצעת חוק או איך קיבלו את זה? הייתה התנגדות להצעת החוק, הם ביקשו, אגב, הצעת החוק הזאת היא כבר מעל שנתיים שאני נמצא איתה, אני תקופה ארוכה מנסה להעביר את זה בוועדת שרים לחקיקה, ובסוף זה לקח, שהרעיון שלהם אמר שהם רוצים בסוף שתהיה משמעת של תיקוף הנסיעה, בגין זה שבסוף גם החברות, גם ההסכמים עם החברות הציבוריות האחרות, הם לוקחים בחשבון את ההכנסה הזאת, כן? שבסוף יש כאלה שלא מתקפים, מקבלים דוחות, משלמים, זה חלק מההסכם עצמו, ואני לא הסכמתי להמשיך בתהליך הזה שבו אזרחי מדינת ישראל ישרים יהיו בני ערובה לכל מיני הסכמים, ומבחינתי שמשרד התחבורה או גופים הרלוונטיים ישלמו את ההפרש הזה שייבצר, ואני מניח שבהסכמים הבאים זה יהיה חלק מההסכם שבו אדם ישר שרק לא תיקף נסיעה, לא יאלץ לשלם כנס גבוה, ואני מקווה שבמעלה הדרך גם נוריד את הכנס הזה לגמרי. כי כרגע, תביני, כרגע הכנס הזה או הצורך בתיקוף הוא כדי שהחברות הציבוריות, החברות האוטובוסים, יוכלו לעשות סטטיסטיקה, יוכלו לדעת כמה עולים בכל קו וקו, כמה אוטובוסים נשים בכל קו וקו, וזה דבר שהוא חשוב, זה טוב, אבל למה זה על גב אם זה קשור לביטוח גם, אם זה יקרה משהו חס וחלילה, לא, אין קשר לביטוח, ברגע שאדם שילם, ברגע שאדם עלה לאוטובוס, הוא באחריות התחבורה הציבורית, באחריות אותה חברה שבסיעה, ולכן אין קשר אם הוא תיקף או לא תיקף. ולכן העניין הזה היה מאוד ברור. אני שמח גם שיושב ראש הוועדה, חבר הכנסת דוד ביטן, היה איתי בעניין הזה, בעוד חברי כנסת רבים, או חבר הכנסת מקלב, בעוד אנשים רבים, שבדרך כלל אגב, בדרך כלל, מי שמשלם את הכנסות האלה זה אוכלוסיות דווקא שלנו, מוחלשות יותר, כן? שמשתמשות בתחבורה ציבורית. אנשים שהם כבר עמידים, מעמד הביניים יש להם רכבים פרטיים, ולכן הם פחות נוסעים. מה שיוצא זה שהעול של הכנסות האלה נופל על אוכלוסיות חלשות יותר, ולכן אני נעתרתי לבקש את החקיקה הזאת, ואני שמח שהגיעה לסיוע. የትራንስፖርት ሚኒስትር ህጉን አልተቃወመም ወይ ላልኳቸው ጥያቄ የትራንስፖርት ሚኒስትር ህጉን ተቃውሞ ነበር። ይህን ህግ እንዲጸድቅ ከ2 ዓመታት በላይ ስታገል ቆይቻለሁ። ህዝባዊ ድርጅቶች ይህን የቅጣት ገቢ ይከፋፈሉት ነበር። ህዝቡም ይህን ትዕዛዝ እንዲያከብር ይፈልጋሉ። ነገር ግን እኔ
ይህን ሀሳብ አልተቀበልኩም። ህዝበ እስራኤል ባላጠፋው ጥፋት እንዲቀጣ አልፈልግም። በሚቀጥለው ስምምነት የመጓጓዣ ካርድ የከፈለ መንገደኛ ካርዱን ሳያሳልፍ ስለቀረ ብቻ ያላግባብ እንዲቀጣ የሚለው ሀሳብ ይካተታል ብዬ ተስፋ አድርጋለሁ ነው ያሉት። ተቆጣጣሪዎች ይህን ስራ የሚሰሩት በእያንዳንዱ አውቶቡስና ድርጅት ስንት ሰው እንደተጓጓዘ ለማወቅ ነው። ከቢቷህ ጋር ከዋስትና ጋር ግንኙነት የለውም። በጣም ጥሩ ስራ ነው። ነገር ግን ዜጎች ያላግባብ ቅጣት መቀጣት የለባቸውም። ህጉን የማጽደቁ ሂደትም የክነሴት አባል ዳቪድ ቢታንና ሌሎችም አብረውኝ ነበሩ፣ ተባብረውኛል። ለዚህ ቅጣት ተጋላጭ የሚሆኑት ደግሞ ዝቅተኛ ገቢ ያላቸው የማህበረሰቡ ክፍል ናቸው። የኛ ሰዎችም ይገኙበታል። የግል መኪና ያላቸው በህዝብ መጓጓዣ ስለማይጠቀሙ የዚህ ችግር ተጋላጭ አይደሉም ነው ያሉት። מתי צפוי לעבור כאילו מה להגיע למליאה, לקריאה שנייה ושלישית? זה אמור לעבור בזמן הקרוב מאוד מאוד, זה רק עניין של כרגע, בגלל שיש לנו אתגרים בחקיקה במליאה, בגלל התנגדות החרדים עד העברת חוק הגיוס. אני מקווה שהדבר הזה ייפתח, אבל מאחר ולחוק הזה אין התנגדויות, גם אופוזיציה וגם קואליציה, כי כולם מבינים שזה חוק חברתי ואין לו עניין של אופוזיציה וקואליציה, אז אני מקווה מאוד שצריך להעביר את זה בזמן הקרוב. ህጉ በክነሴቱ ምልዓተ ጉባኤ ቀርቦ በሁለተኛና በሶስተኛ ድምጽ አሰጣጥ መቼ ይጸድቃል ያልፋል ተብሎ ይጠበቃል የሚል ጥያቄ ነው የጠየኳቸው። ምላሻቸውም ህጉ በተቃዋሚም ሆነ በጥምር መንግስቱ አባላት ድጋፍ አለው፣ ምንም ተቃውሞ ስለሌለበት በቅርቡ ይጸድቃል። የዘመቻ ህጉ ወይም ሆካጊዩስ ጉዳይ እስኪስተካከል ነው የሚጠበቀው። በቅርቡ ህጉ ያልፋል ብዬ ተስፋ አድርጋለሁ ነው ያሉት። טוב, נעבור לנושא הבא. חבר כנסת משה, כמו שאתה יודע, עלייה מאתיופיה זה כבר הפכה להיות בעייתית, מורכב. יש אלפים שממתינים לעלות. אין בכללי, מה אתה אומר, כאילו, למה כל כך, יש המון בעיות בקשר לעלייה מאתיופיה. תראי, אני כואב את הכאב הזה כבר 3 שנים שאני בכנסת, ואני מתחילת דרכי בכנסת פועל כדי שיהיה את התנאים לעלות אותם, וכבר התראיינתי אצלך לא מעט פעמים, ואני מבין לגמרי, אני מקווה שאנחנו מצליחים להתקדם אחרי שעברנו מלחמה ארוכה מאוד מאוד. אני מקווה שכרגע אנחנו נתקדם כדי באמת לממש את המתווה שכתב הראל כנפו, אותו פרויקטור ששר הקליטה לקח, ואני מקווה שאנחנו בזמן הקרוב, בחודשים הקרובים נקבל בשורות בעניין הזה, גם בעניין עלייתם של הממתינים באדיס, שכבר נידונו בעבר, אותם 1226 אנשים, שכבר היה דיונים וכבר היו איזשהו לפחות, אני לא יודע להגיד באיזה אופן הם קיבלו את הידיעה, אבל הם היו כבר, הם נמצאו כבר בהחלטה 713 של צור ישראל 2, ובנוסף לזה גם עלייתם של ממתינים בטיגריי, שנים רבות ממתינים, והם זכאי שבות, ואנחנו יודעים להגיד שיש עוד מקומות. אני מקווה שנצליח לפתוח את הערוץ הזה מחדש, ובאמת אנשים זכאים יוכלו לעלות במהרה, ולהתחבר יחד עם אחינו בישראל. ወደሚቀጥለው ርዕሰ ጉዳይ ስናልፍ የኢትዮጵያን አሊያ በሚመለከት በርካታ ችግሮች አሉ። ውስብስብ ሆኗል። ወደ እስራኤል ሀገር ለመምጣት የሚጠባበቁ በሺዎች የሚቆጠሩ ሰዎች አሉ። ስለዚህ ችግር በአጠቃላይ ምን ይላሉ ነበር ያልኋቸው። የክነሴት አባል ከሆንኩ ጀምሮ ለ3 ዓመታት ያክል ከዚያ በፊትም ወደ ክነሴት ለመግባት በነበረኝ ጉዞ ይህ ችግር ህመም ፈጥሮብኛል። ከናንተም በጉዳዩ በተደጋጋሚ ተጠይቄያለሁ። ለረጅም ጊዜ ጦርነት ላይ ቆይተናል። የቅሊጣው ሚኒስተር የፕሮጀክት አቀናባሪ በነደፈው ሐሳብ መሰረት ችግሩን ለመፍታት እንችላለን ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። በአዲስ አበባ በትግራይም በሆካሽቡት መፍት መምጣት የሚገባቸው ሰዎችና በተለያዩ ቦታም የሚጠባበቁ ሰዎች አሉ። በአዲስ አበባ 1226 ሰዎች ጹር እስራኤል 2 የተሰኘውን የመንግስት ውሳኔ የሚያሟሉና መምጣት የሚገባቸው አሉ። በእነሱ ጉዳይም ውይይቶች ነበሩ። በቅርብ ጊዜ ችግሩን እንፈታለን ብዬ ተስፋ አድርጋለሁ። መምጣት የሚገባቸው ሁሉ መምጣት አለባቸው ነው ያሉት። በሚውካድ ለኤሌፍ 226 אומרים כאילו עומדים בקריטריון, כאילו בהחלטת ממשלה האחרונה,
אבל ממתינים שנים כבר באדיס גם בגונדר. מה הסיבה לעיכוב שלהם? אני שומעת כאילו הרבה דברים, צריך אולי החלטה חדשה, החלטה ממשלה חדשה, או אומרים גם תקציב, מה הסיבה של עיכוב לעלייה? בכל מקרה יצטרכו החלטת ממשלה חדשה, מאחר בהחלטת הממשלה הקודמת, 713, היא היה בה מספר קבוע, 3,000 אנשים שעלו, על פי קריטריונים מסוימים שבנו אז, ועל פי הקריטריונים האלה בדקו את כל נדמה לי 8,000 משהו אנשים שהיו ברשימה, ובתוכם עלו 3,000 אנשים על פי אותה החלטה. כלומר, ייתכן ויש עוד אנשים שעומדים בקריטריונים הזה, ומאחר וההחלטה הייתה קצובה למספר מסוים, זה לא זכאי שבות, מדובר פה על החלטות ממשלה, ולכן לא כולם עלו, ולכן זה תלוי החלטה חדשה, שבגינה גם יהיה תקציב חדש לצורך העניין הזה. אותם 1,226 שמדברים עליהם, אני מבין שהם עמדו בכללים של צור ישראל 2, של אותה החלטה הקודמת, אבל מאחר וכבר עלו 3,000, לא יכלו הם לעלות. אני חושב שזה עוול, אני חושב שזה דבר לא נכון, אני חושב שמי שזכאי לעלות על פי החלטה המוסלמית, זכאי שכל האנשים יעלו ברק, ולא להגביל את זה במספר אנשים. אני מקווה שנצליח לתקן בקרוב. እነዚህ 1226 ከዚህ በፊት በነበረው ውሳኔ መመሪያውን ያሟላሉ መምጣት ነበረባቸው የሚባሉ ሰዎች የዘገዩበት ዋና ምክንያት ምንድነው? አዲስ የመንግስት ውሳኔ ስለሚያስፈልግ ነው ወይስ በጀት ብቻ ነው ችግሩ? ላልኋቸው ጥያቄ አዲስ ውሳኔ በርግጥም ያስፈልጋል። ጾር እስራኤል 2 የተሰኘው ዘመቻ የመጡበት ውሳኔ ሲወሰን ወደ 8000 ሰዎች የሚጠባበቁ ሰዎች ነበሩ። ከነዚህ መካከል መመሪያውን የሚያሟሉ ሰዎች ከተመረመሩ በኋላ ውሳኔው 3000 ብቻ ስለሚል የተወሰኑት ቀሩ። ይህ ሁኔታ አግባብ አይደለም፣ መስተካከል አለበት፣ ችግሩን መፍታት ያስፈልጋል፣ ጥረትም እያደረግን ነው ያሉት። ኢምናጊድ አክሻብ ኢሜሽናጊድ ታክጺብ צריך החלטת ממשלה או מה כאילו מה קודם, מה קריטי? פשוט הקהילה אומר, אבל באמת הבעיה רק תקציב או... לא, קודם כל, החלטת ממשלה היא גם באה בדרך כלל עם מקור תקציבי. כלומר, כשיש החלטה ביחד. אם נגיד מה תקציב, החלטה לא תעבור אם לא יהיה תקציב מסוים, אם לא יהיה מקור תקציבי. אגב, זה גם נכון לגבי כל דבר. גם כשאני מעביר חוק, אני צריך לראות שיש לי מקור תקציבי. העברתי לא מעט חוקים, וכל חוק הזה, המדינה, האוצר צריך להגיד, המקור התקציבי ליישום החוק הזה יהיה ממקום מסוים. ולכן החלטת הממשלה תמיד תהיה כפופה לאיזשהו מקור תקציבי שהממשלה תצטרך לעגן. אז ברגע שתהיה החלטה, גם תקציב כאילו ביחד, זה כולל תקציב. נכון. בשונה, אם מדובר על זכאי שבות. אם נמצא זכאי שבות באתיופיה, הם מגיעים מכוח חוק השבות, שלזה אתה לא צריך למצוא תקציב, זה חלק מחוקי מדינת ישראל, ולכן אתה חייב לעלות כל יהודי בעולם שהוא זכאי שבות והוכיח שהוא זכאי שבות, גם אם אין מקור תקציבי, המדינה חייבת למצוא את המקור הזה. የሚቀድመው ምንድን ነው? የመንግስት ውሳኔ ነው ወይስ በጀት ብቻ ነው? የተለያዩ ሐሳቦች ስለሚነሱ እንደ ዋናው ምክንያት ዋና ተብሎ የሚጠቀሰው ምንድን ነው ላልኋቸው ጥያቄ የክነሴት አባል ሞሼ ሰለሞን በሰጡት ምላሽ ውሳኔ ሲወሰን በጀትን ጨምሮ ነው። መንግስት ውሳኔ ሲወስን ህግም ሲያጸድቅ የበጀት ምንጭ ሊኖር ይገባል። ውሳኔ ሲወሰን በጀቱም አብሮ ነው የሚወሰነው። ከዚህ በተለየ ሁኔታ ግን በሆካሽቡት የሚመጡትን በሚመለከት ህጉ በጀትንም ስለሚያካትት በተለየ ሁኔታ በጀት መጠየቅ አያስፈልግም። כן, אני מבינה בקשר לזכאי לעלייה בהוקשבות, מאתיופיה גם יש בעיה. לא כמו כאילו מכל העולם, כאילו העולים ישר. נכון. כאילו, בכל העולם יש שוני בין אתיופיה לבין כל העולם, בעיקר אירופה בארצות הברית, מהסיבה ששם יש לנו רשומים של מרשם אוכלוסין בכל מדינה ומדינה, אנחנו יודעים שמה יש לנו אפשרות לקבל ניירות על כל משפחה ומשפחה, ואז למעשה ישנם גופים שבודקים את זה, הסוכנות היהודית, שבודקת את האמינות האישורי שכל אחד מביא מהמשרדים השונים בחוץ לארץ, ואז למעשה לפי זה
בדיקה קלה ומעלים אותם לארץ. מה שקורה באתיופיה, מאחר ואנחנו חיינו בכפרים, אין מרשם אוכלוסין מסודר, ואין ניירת מסודרת, ואין קהילות יהודיות מסודרות שכרגע קיימות, היו בעבר, היום אין, אז התהליך הבדיקה הוא ארוך יותר, משרד הפנים נאלץ, צריך להגיע ולבדוק את זה יחד עם הסוכנות, שאחר כך מעלה את האנשים. זאת אומרת, התהליך הוא שונה, והוא מצריך את הקהילה שלנו, את הקייסים, את הרבנים, לבוא ולהוכיח מרשם אוכלוסין כזה, ספירת דורות, ובאופן, הדבר הזה לוקח יותר זמן, בשונה ממדינות אחרות, ששם אדם מוכיח שהוא יהודי או זכאי שבות דרך ניירת, והוא יכול לעלות. በኢትዮጵያ የሚገኙ በወካሽውት የሚመጡትን በሚመለከት ከሌሎች ሀገራት በተለየና ሂደቱም ረዘም ባለ ሁኔታ እንደሚጓተት ነው የሚገባኝ። በወካሽውት የሚመጡትን በሚመለከት ችግር አለ ላልኳቸው ጥያቄ፣ አዎ ከሌሎች ሀገራት ከአውሮፓና ከሌሎች ሀገራት የሚመጡ ይሁዳውያን ይሁዲ ነኝ ብለው መረጃዎችን ካቀረቡ፣ ወረቀት ካቀረቡ ምርመራው አጭርና ቀላል ነው። ከኢትዮጵያ ግን አሁን ባንድ ላይ የሚኖር የተስተካከለ የይሁዲ ማህበረሰብ ስለሌለ ምርመራው ረጅም ጊዜ ይወስዳል። በፊት የይሁዲ ማህበረሰብ ነበር፣ አሁን ግን የለም። ስለዚህም የምርመራውን ሂደት ያራዝመዋል ነው ያሉት። טוב, חבר כנסת משה סולומון, לגבי 1226 עומדים בקריטריון, היו צריכים לעלות מזמן, כאילו עם 3,000 שאלו לפני. מה אתה עושה היום בשביל לזרז את עלייתם של האלה, 1226? אז אני אומר, אני בתחילת הדרך זירזתי את משרד הקליטה ושר הקליטה חברי, לעשות מתווה מאוד ברור שכל אדם מאתיופיה שירצה לעלות יוכל לבדוק את עצמו ולקבל תשובה מהירה ולא כמו שלצערנו קורה ב-30 שנה האחרונות. ולכן יש מתווה שנקרא מתווה כנפו, שבו כתוב מסודר מהם האפשריות ואיך עושים את זה. אני מנסה לטפל בכך שמשרד הקליטה יקבל החלטה על המתווה באיזה אפשרות הוא הולך, וברגע שהדבר הזה יקרה, אנחנו כמובן נדאג לבדיקת זכאי שבות ולהחלטת ממשלה חדשה בהתאם לאותם 1226, כדי שיעלו. אני כל הזמן, אני לא מדווח על כך יום יום, כי אני מצפה לתת בשורה טובה לקהילה שלי, אבל אני כל הזמן עסוק בכך. ברגעים ממש היום פגשתי את הרב הראשי בלוויה, ממש לפני כמה רגעים, גם איתו דיברתי על כך, עם שרים אחרים, כל יום אני עוסק בזה, ואני מקווה שיהיה לנו סייעתא דשמיא ונוכל לקבל תשובות עבור הממתינים באתיופיה. ከዓመታት በፊት መምጣት የነበረባቸውን 1226 ሰዎች ወደ እስራኤል ሀገር እንዲመጡ የነሱን አሊያ ለማፋጠን እርሶ ምን እየሰሩ ነው? የክነሴት አባል ሞሼ ሰሎሞን በወካሽውት ሆነ በመንግስት ውሳኔ መምጣት ያለባቸው ሁሉ መምጣት እንዲችሉ ግልጽ መመሪያ እንዲዘጋጅና እያንዳንዱ ራሱን እንዲመረምር በቀጥታ መምጣት እንዲችል ከጓደኛዬ ከቅሊጣው ሚኒስተር ጋር እየተመካከርኩ ነው። እስካሁን ለ30 ዓመታት ያክል የነበረውን ሂደትና አሰራር ትቶ አዲስ ነገር እንዲከፈት ጥረት እያደረግን ነው። መመሪያም አለ። በቅርቡም ለማህበረሰቤ ጥሩ ዜና ይኖራል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ ነው ያሉት። תודה לך. אם אתה אומר משהו לסיכום. תראו, כפי שפתחתי, אנחנו היינו בשנתיים וחצי במלחמה, ואנחנו עדיין במלחמה, אבל במלחמה עצימה יותר, והיו לנו חטופים, 250 חטופים שהיו בשבי החמאס, ואנחנו סוגרים מעגל. המדיניות של הממשלה הנוכחית, שהיא מדיניות שאומרת אנחנו לא מכילים את האירוע של החמאס, אלא פוגעים בהם ומשמידים אותם, ואני שמח עם הכאב הגדול שאנחנו היום שבנו לקבר ישראל את רן גבילי, שהוא באמת גיבור חיל, וככה אנחנו יכולים קודם כל לתת מזור למשפחה שלו ולקהילה שלו וגם לכל אזרחי מדינת ישראל. ומכאן אנחנו צריכים לעבוד בזקיפות קומה, בגאווה גדולה ובתקיפות כנגד מבקשי רעתנו, גם מקרוב וגם מרחוק, גם מול איראן והפרוקסי וגם מול ארגוני טרור ביהודה ושומרון ורצועת עזה. የክነሴት አባል ሞሼ ሰሎሞን በመጨረሻ የሚሉት ነገር ካለ ላልኋችሁ ማጠቃለያ ጥያቄም፣ በመጀመሪያ እንዳልኩት ለ2 ዓመታት ያክል ከባድ ጦርነት አካሂደናል።
250 ሰዎች ተጠልፈውብን ነበር። አሁን ሁሉንም አስመልሰን ሐማስ ላደረሰብን ጥቃትም አሸባሪውን ጎድተናል። ዛሬ ደግሞ የእስራኤል ጀግና የሆነው የፖሊስ አባል የራን ጉሊን አስከሬን አስመልሰን የቀብሩ ስነ ስርዓትም ተከናውኗል። ለማህበረሰቡና ለቤተሰቦቹ መጽናናትን እመኛለሁ። ይህም የመጨረሻው ስኬት ነው። ከሩቅም ሆነው በተላላኪዎች የሚዋጉንን ከቅርብም በይሁዳና ሰማሪያ አካባቢ የሚዋጉንን ጠላቶቻችን ሁሉ እንዋጋለን ነው ያሉት የክነሴት አባል ሞሼ ሰሎሞን። ተወዳ ረባ ለካ ሀበር ክነሴት ሞሼ ሰሎሞን ተወዳ። እንግዲህ ከሞላ ጎደል ይህን ይመስላል ትርጉሙ። በቀጥታ እንግዲህ ትርጉሙ ቅንጭብጭብ ተብሎ ነው ከሞላ ጎደል የተተረጎመው። ይህን ይመስላል።